שרה היקרה, אומרים שלא אומרים שפחו של אדם בפניו. אני חושב אחרת. אני חייב להגיד לך, אחרי למעלה מ-20 שנה שאנחנו הולכים יד ביד, שניהלת פה את הכדורסל במקצועיות, במסירות, את אישה כל כך מקסימה, טובת לב. שאומרים שרה דגן, אומרים הפועל גבעתיים. שאומרים הפועל גבעתיים, אומרים שרה דגן. אין לי מספיק זמן לבוא ולפרט כאן את כל התרומה האדירה שלך לכדורסל בעיר גבעתיים. אני רק יכול להגיד איך מסתיימת תקופה אחת ומתחילה עכשיו תקופה אחרת. אני בטוח שגם בפנסיה שלך את תמצאי דברים לעשות, לתרום, ליהנות. אני יכול להגיד במילה אחת, הלכנו יד ביד, את מדהימה, את מקצועית, אני מאחל לך המון המון בהצלחה, שתחייכי, תהני, תהי בריאה, מכל הלב באהבה ענקית עמוס. שרה היקרה, את זוכרת מתי נפגשנו פעם ראשונה? סגי היה בכיתה ה' או ו', 1993-94, משהו כזה, במגרש במנורה. היית מנהלת הקבוצה, משם התחלנו את דרכנו המשותפת, שעברנו הרבה שנים יחד, כמאמן, כמנהל, תמיד היית שם לצידי, תמיד תמך, תמיד עזר, תמיד ידעת לתת מילה טובה, מילה חכמה. אני אזכור את זה תמיד. נכנסת עכשיו לתקופה כיפית מאוד בחיים שלך, ואני מאחל לך שתמשיכי להיות מאושרת ושמחה ובריאה. אני אוהב אותך תמיד. שרה היקרה, אישה צעירה נצחית בלי גיל, אבל יש חוקים, והחוקים אומרים שאת הגעת לגיל פרישה, כמובן שזה פרישה רק ברמה הרשמית. את נשארת איתנו, האישה שגידלה דורות של ספורטאים בגבעתיים, האימא של ענף הכדורסל, או הגברת הראשונה של הענף בגבעתיים, שעושה את העבודה עם כל הלב, ובאמת נשמה אמיתית, כמו שאומרים בספורט, שחקנית נשמה. בשם כל עמותת הספורט, אני יכול להגיד, אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד, את יקרה לנו, את לא הולכת לשום מקום, את תמשיכי להיות חלק ממשפחת הספורט. לטוביה ולך, זמן איכות רחב ומאושר, שיהיו לכם רק שמחות ודברים טובים, נמשיך להתפגש באירועים ובשמחות. אוהבים אותך, שרה. שרה היקרה, קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה על כל מה שעשית לאורך כל כך הרבה שנים. אנחנו הרי הגענו ביחד שנינו כמעט באותו היום, ועבדנו אחד לצד השני הרבה מאוד שנים. אז תודה על כל מה שעשית למען הכדורסל בעיר, הפועל גבעתיים, העמותה בשנים האחרונות, העיר גבעתיים, הילדים, ההורים, המאמנים, כל מי שעבדת איתו. עשית עבודה נהדרת. לא ראיתי הרבה אנשים שלא כל כך הרבה שנים עובדים במסירות, אין קץ, באכפתיות, בהשקעה, באהבה לילדים, להורים, למאמנים, בנאמנות. חסרת, באמת, חסרת תקדים לאנשים שעבדו מעלייך, מתחתייך, למועדון. באמת נכס אמיתי. הגיע היום אבל שגם את יוצאת לחופש, לדרכך. ואני מאחל לך הרבה בריאות, לך ולכל בני המשפחה. זה הכי חשוב, באמת שתהני כמה שיותר מהזמן הפנוי שלך. ואת יכולה להיות מאוד גאה בכל מה שעשית. כפי שאמרתי, תרמת רבות. ובאמת אני רוצה להודות לך ולאחל לך כל טוב. תודה רבה. הגברת הראשונה. הגברת הראשונה. זה. הגברת הראשונה. הגברת הראשונה. מה שהוא מתחיל מתגלגל ברחובות, מה שהוא אחר יורד במדרגות, מה שהוא קורא תופס לו בזנב,
משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, ומישהו אוכל. כמה רעשים הופכים כבר למקצר. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון. את עיניי תראי ומה גם נקרי חושך מתגנב, מונית שם מחכה. חתול רחוב קטן גובע ברעב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלון, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון. קטע של רחוב קורע מתחתיו. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון. את עיניי תראי ומה גם יקרי בי. ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. הנקודות כבר מתחברות לקו. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון. את עיניי תראי ומה גם יקרי בי. ניסים קורים הכל עוד אפשרי, של שלווה. אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר מחזיק לו יד ביד. מעבר לפינה פנים חיוך רחב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מתחיל אצלי עכשיו.